והיא ולנופר אשתיה את הזכות שאיתי וילה ביקשו מאיתנו לחתן אותה. ואני זוכר את השיחה לפני, את החתונה. ואני מעולם לא שמעתי על מקרה שבן אדם גם חיתן זוג וגם הספיד את הבעל. ובכנות, הלב שלי שבור. הילה, אני מצטער. ככה אוהב את איתי. אנחנו חברים הכי טובים שיש, 20 שנה. זוגות ביחד, לאורך כל התקופות, לאורך כל הצבא, מהילדות, ממרד 6 היינו ביחד בבקו"ם, מקורס מ"כים, תהיה לי פומות בדרום אמריקה ועד באר שבע, ועד שהיינו שנתיים במכבים וכל ערב כמעט הייתי אצלהם בבית. ועד היום. לפני שבועיים יצאנו איתי, וזה היה הכי חשוב לי בעולם לפגוש אותם, וזה היה נראה הכי טבעי. אני לא זוכר בכלל על מה דיברנו, כי רק דיברנו רגע. אני צחקתי על איתי, שאיכשהו הוא נשאר צעיר, נראה כמו בן 16, כזה חתיך, ואני מזדקן, כבר בגיל 30 נראיתי בן 40. אף פעם לא הבנתי שהבדיחה הזאת תהיה מציאות, והוא באמת יישאר כזה יפה. וזה הורג אותי. הילה, אני רוצה להבטיח לך שכמו שהיינו פה כל ה-20 שנה האחרונות, אנחנו איתך, אני, נופר, הילדים, כל החברים המדהימים שכל כך איתי אהב והם כל כך אהבו אותו. אנחנו איתך, אנחנו לא הולכים שוב.